עכשיו אנחנו לכך שמחירי האורז, לא רק האורז, מאמירים בצורה מדהימה, 50% בשנה, ולקראת החג היו אפילו חנויות בישראל שבהן הקציבו אורז, כי חששו שלא יהיה מספיק. ערב טוב לך, דוקטור אייל קמחי מהאוניברסיטה העברית בירושלים. בעצם ברחובות, אתם רק שייכים לירושלים. ערב טוב. אני רוצה קודם כל להראות לך כתבה של שאול גורודצקי וצוות ערב חדש, ששוטטו היום בין מוכרי הקמח. כבר היום מהבוקר, משעות הבוקר, כבר בחמש בבוקר, אני מקבל טלפונים מלקוחות, מסעדות, בעלה עצומה. האמת זה הגיע עוד מלפני כמה חודשים, אבל בזמן האחרון בגלל כל הפרסומות ברדיו וטלוויזיה, אז אנשים שומעים על זה יותר. כל ההזמנה שלנו של אורז מחדש זאת 5% יותר, או שמגבילים אותנו בכמויות שאנחנו קונים מהיבואנים. אם רוצים לקנות 100 עסקים, הם נותנים לנו 10 עסקים. כשהגעתי לסופר, רציתי לראות אם באמת יש תוויות של מותר עד שתי חבילות אורז ללקוח, אבל פה בינתיים לא מצאתי את זה. כנראה שבסופרים אחרים, או במקומות של ריכוזי אוכלוסייה יותר גדולים. אם תעשה סך הכל, מלפני 6 חודשים עד עכשיו, זה כמו כלום לפחות בין 50% ל-60%. אני רואה שכבר היום אורז נפח למרכיב גורמה בסושי, לדוגמה. והיות וזה מוצר כל כך בסיסי, זה נראה לי מופרך מצד אחד שהוא יהפך למוצר גורמה, מצד שני זאת המציאות שמכתיבים לנו. למה אתה לא אוגר אורז? תראה, בינתיים אני חושב שיש לי עוד בבית אז זה שתי חבילות, משהו כזה, זה עוד נמשך, אבל מקסימום אני יודע שיש הורים, יש קרובי משפחה, תמיד יהיה את הבן אדם הזה שיוכל לספק אורז גם במקרה שאצלי גמר. העלייה הזאת והספיגה של 50% מהמחיר עדיין משאיר אתכם ברווח? עם עליית המחירים, חלק מסעדות סופקות, חלק נאלצות לעלות מחירים ומפסידות לקוחות. אנחנו בינתיים, איך אומרים, בין הטיפות. עדיין אורז זה הדבר הכי זול שיש. יותר זול ממקרוני. לאן זה יגיע? משמיים. חייב לרדת. זה מוצר בסיס, וחייב לרדת. תה ואורז, עכשיו צריך שיר, אין בסין, בארץ הנידחת. למה זה עולה כל כך? ראשית, בינינו, אם נתקעת בלי אורז, יש לי במזווה לא מעט. מה שאנחנו קוראים עכשיו במחירי האורז, זה בעצם התחיל כבר לפני מספר חודשים במחירים של חיטה וטירס וגרעינים אחרים, וזה סיפור שאפשר להתחיל אותו ולדבר עליו הרבה זמן, אבל בגדול זה בא גם בגלל שינויים בביקוש כתוצאה מצרכנים בהודו ובסין שמרגישים יותר עשירים ולכן קונים יותר מהמזונות המוכנים שמשתמשים באותם גרעינים, וגם בגלל עליית מחירי האנרגיה וגורמי ייצור אחרים בחקלאות שבעצם מייקרים את התפוקה החקלאית. זאת אומרת, נודף מזה ריח נפט. נודף מזה ריח חריף של נפט, ובעצם אם מסתכלים על העקומה של עליית מחירי הנפט והעקומה של עליית מחירי הסחורות, הן מאוד דומות זו לזו. אבל תראה דוקטור, כי אם העניים בהודו ובסין נהיים יותר עשירים, אז למה שהם לא יעברו לאכול מאכלים יותר גורמה, איך קוראים לזה, ולא סתם אורז, אז זה לא צריך לעלות את מחיר האורז. זה נכון, הם עוברים, אמנם בהודו ובסין עוברים, עוברים מגידול מצריכת האורז לצריכת חיטה וטירס, אבל עדיין יש הרבה מדינות אחרות רבות בעולם שצריכות אורז בכמויות גדולות מאוד. עכשיו, הכמויות של האורז גם ירדו. הכמויות של האורז ירדו לא במידה מאוד משמעותית, אבל הייתה ירידה בהיצע של האורז. למה? בגלל שאותם חקלאים קטנים במדינות האלה שרוצים לגדל אורז, לא יכולים להרשות לעצמם לקנות את הדשנים היקרים, ואין להם את האשראי שיאפשר להם לקנות את הדשנים, ולמעשה המחירים הגבוהים גם לא בהכרח מגיעים אליהם, כי הם מנוצלים על ידי המתווכים ועל ידי החברות הגדולות. אתה ראש החוג לכלכלה חקלאית ברחובות, נכון? באוניברסיטה העברית. עכשיו אני שואל אותך, אז למה זה קרה באורז יותר ממה שקרה בטירס, יותר ממה שקרה בחיטה, יותר ממה שקרה בסעורה? זאת אשליה, זה לא קרה באורז יותר ממה שקרה בדגנים אחרים. בנובמבר היה פה רעש גדול במדינה על עליית מחירי הלחם, ובמצרים יש מהומות על עליית מחירי הלחם, זה נכון בכל הדברים. למה זה קפץ דווקא עכשיו בנושא של האורז? יש פה גם עניין ספקולטיבי, יש סוחרים גדולים בעולם שמחזיקים מלאים גדולים של אורז, והם מחליטים בעצם לאן הולכים המחירים. דוקטור קמחי, תגיד, אתה בעד התערבות הממשלה בקביעת מחיר האורז? בהחלט לא. בהחלט לא. הממשלה יודעת להתערב יפה מאוד, היא לא יודעת מתי להפסיק להתערב, ומה שתעשה התערבות של הממשלה במחירי אורז זה תיצור שוק שחור ותיצור מכסות וקיצור. כבר אנחנו רואים שהיה כבר סף של מכסות זה פסיכולוגי, זה פסיכולוגי בלבד. מה שאנחנו רואים עכשיו, ההתנפלות על החנויות, זה נראה כמו הצנה של דוב יוסף. ההתנפלות על החנויות עכשיו היא פסיכולוגית. אין מחסור באורז בארץ, אין מחסור באורז בעולם. אנחנו נצטרך לשלם יותר על האורז בטווח הקצר ואולי גם הבינוני.
אבל יש אור בקצה המנהרה. ויש מוג'דרה בסוף השידור. תודה רבה לך, דוקטור קמחי. בבקשה. עכשיו אנחנו אל התשדירים, אחר כך...